בניית מסגרת שכנוע, או במילים אחרות, אפקט המסגור. אפקט המסגור היא היכולת שלנו, כאנשים מתקשרים, לייצר מסגרות שכנוע. אנחנו יכולים לעצב את הדרך שבה הצד השני יתפוס את הסיטואציה. אנחנו יכולים ממש לעצב איך הוא יראה את ההצעה הזאת שאנחנו מציעים לו. הוא תמיד אומר לנו, אז מה אתה רוצה? אז הכל נעשה בהשגחת הרבנות. אני הזמנתי את עופר לנגר להרצות לנו בפני הקבוצה לגבי הנושא של אומנות השכנוע. אני מזמינה לפה המון מרצים, ואני רוצה להגיד שזאת הייתה הרצאה מאלפת. המון המון דוגמאות, הסברים פשוטים, מוחשיים. אנשים יצאו ממש נפעמים, כבר לוקחים את הכלים האלה של השכנוע ומיישמים אותם. מה שאומר שבאמת גם תיאוריה, גם פרקטיקה וגם חיוך גדול. אנשים השתתפו, נתנו דוגמאות מעצמם. באמת הייתה אווירה נעימה, ובשעה וחצי מרגישים שיצאו עם חומר ביד, כלים. תודה רבה, עופר. אז היום דיברנו על מודל שנקרא מודל הדרך הקן. זה המודל שהמטרה שלו זה לייצר שכנוע בצורה אפקטיבית יותר. אבל כמו שהבטחתי, מטרת העל שלו היא לייצר קשורת בין אישית טובה יותר עם כל בן אדם שאנחנו מדברים. או פשוט בכל מקום, בכל תחום שבו נרצה לשמוע תשובה חיובית, או פשוט לשמוע כן. תודה רבה לכם.